ניהלתי הצבעות על מה שמכונה חוק הגיוס, ושמעתי כל הזמן צעקות, צעקות של חבר הכנסת חזן, עם כל מיני שאלות ריטוריות, מי עוזר כרגע לקרין אלהרר, ואיפה חבר הכנסת פריש לעזור לה להצביע, ובוודאי תגובות מן הצד השני, מאוד הפריע לי במהלך ההצבעות. הבעיה שאי אפשר להרחיק חבר כנסת, מה שהוא לא יעשה מן ההצבעות, אז הייתי קצת כבול, אבל ודאי ש... איך אני אגיד לך, כשאתה שומע את הדברים האלה ועוד במליאת הכנסת ועוד במהלך שידור ישיר, אתה באמת מתחיל לדאוג ולשאול את עצמך האם מישהו פה בבניין דואג לכבודה של הכנסת. מה שיכולתי לעשות עשיתי, ואני עומד מאחורי הצעד הזה, וצר לי, אבל כנראה בינתיים אני היחידי בבניין שעשה משהו מעשי. חבר הכנסת חזן לא מנהל את ישיבות הכנסת, זה המצב, וכך המצב הזה גם יישאר. לגבי השאלות של חבר הכנסת לפיד, אני מקווה, כמו שגם אמרתי לו אתמול, שהוא יודע מי הכתובת. הכתובת היא ועדת האתיקה, ובכלל, אני אגיד לך באופן הכי גלוי ואישי. לכל חברי הכנסת באמצעותך, אני רוצה להודיע שאני לא מתעתד לכתוב ביוגרפיה של אורן חזן. לכן כל פעם כשניגש אליי מישהו ולוחש לי באוזן עוד סיפור על צעקות, על הטרדה, על אלימות מילולית, אני לא מעוניין לשמוע. אני, כמו שאמרתי, לא מתכוון לכתוב עליו ספר. שילכו לוועדת האתיקה, לצערי מעטים מאוד עשו את זה, ואם יש ממש בדברים האלה שיתלונו. אם אין ממש, אז אין מה לעשות לי הצגות, לא אתמול, לא שבוע לפני ולא בכלל. אנחנו כנראה נשאר במצב, ואני דרך אגב אומר את הדברים האלה לא בתסכול. גם אם אני היחידי שילחם על כבודה של הכנסת, וגם אם זה כנגד חבר סיעתי, אני אמשיך לעשות זאת, כי המוסד הזה הוא יותר יקר ממני ומכל הנוכחים בו כרגע, ותאמין לי גם מחבר כנסת סורי זה או אחר. לכל חברי הכנסת אני מציע להיות גם מעשיים, לא רק ברמה של לפחות לדאוג להגיש תלונה לוועדת האתיקה, אבל גם אנחנו חיים בעולם הפוליטי. עוד לא שמעתי מישהו, למשל העשייה שמגוננת ובצדק על חברת הכנסת שפשוט מהווה דוגמה אישית בשביל כולנו בעצם הנוכחות, ואני לא אומר את הדברים האלה בפעם הראשונה, אני מדבר על חברת הכנסת קרין אלהרר, ועוד בבניין הזה שמעסיק עשרות מוגבלים שמשרתים את כולנו, כולל את חבר הכנסת אורן חזן, היא באמת מהווה דוגמה אישית. ובמצב הזה לא לעשות צעד מעשי מתבקש, למשל לפנות, זה לא עניין שלי, לראש הקואליציה או לראש הממשלה, ולומר, תנקטו צעדים נגדו, לא ניתן לו להפיל אתכם. מישהו חשב על צעד לא שגרתי, כמו שכותבים לי לפעמים, אתה חייב להיות לא שגרתי, אתה חייב פה לנקוט בצעדים קיצוניים, זה מצב קיצוני. אז הנה, בלי קיצוניות יתר, אני מציע לאנשים שבאמת דואגים לכבודה של הכנסת להראות, שיש פה אנשים שמאוחדים למען כבודה של הכנסת, כנגד אלה שמנסים לפגוע בכבוד הזה. ואני דרך אגב מדבר כרגע אפרופו מקרה ספציפי, אבל אם זאת תהיה האווירה כלפי ח"כים פרובוקטורים, סוררים, שעושים דברים קיצוניים לא ראויים, האווירה תשתנה לטובה. אני חושב שחובה על כל אחד מאיתנו, ודאי על הקואליציה, לנקוט בצעדים מעשיים, הרי זה כבר לא סיפור של תחקיר עיתונאי. זה התנהגות של שור מועד לאורך אותה חצי שנה שאנחנו נמצאים כולנו כאן, וצריך לשים קץ לדברים האלה.